בבקשה. ביתי היקרה והאהובה, האור של חיי. מאז שנולדת הפכת אותי לאמא, ולא סתם אמא. אמא מאושרת, אמא גאה וחזקה. נכנסת לחיי שעוד הייתי בעצמי ילדה. מהרגע שהניחו אותך עליי, שבית את ליבי, עם מבט שהמיס אותי, מבט שהביע רוגע ושלווה. דרך המבט בעיניים שאבתי את כל הכוחות. ידעתי, המסע שלי ושלך התחיל ולא ייגמר לעולם. יחד איתך צמחתי, עם הרבה כוחות שנתת לי, ניצחתי. ניצחתי כאב ואכזבות שיצרו הצלחות ותקוות. ניצחתי את הפחדים וכל מכשול. ובכל כל זה, את היית זאת שגרמה לי להמשיך גם שקשה. לא לוותר ולהאמין שעוד יהיה טוב, ובכל יום קמתי בשבילך. הבטחתי שאתן לך מה שמגיע לך. אמא חזקה ולביאה. ובאמת שרציתי את כל הטוב בשבילך. מקווה שבחרתי נכון. ובדרך נשבעתי שאת במקום הראשון. לפני הקריירה, האהבה וכל החלומות. היום הצטרפו לחיינו אבי, אוריה, מרים ואביגיל. את זאת שבחרת במשפחה. תמיד אמרת לי שאת רוצה אח, ושביקשת משאלה מאלוהים. ובכל תפילה שלך בגן היית אומרת לי, אמא, ביקשתי אח, והתפילות שלך נהנו מהר. בשבח והודיה לבורא עולם, תודה על תפילה שהתגשמה. דעי לך ביתי היקרה, שיש בך כוחות ועוצמות גדולות, שיכולות להגשים כל מטרה וכל חלום. מאחלת לך שתנצלי את כל היכולות והתובנות שלך לדברים טובים ולבחירות נכונות. זכרי, הכוח הוא בבחירות שלנו. אוהבת אותך עד אין קץ, אמא. איפה מחיאות הכפיים שלכם למשפחה היקרה הזאת? ועכשיו עם מחיאות כפיים יותר חזקות בואו נקבל את הנסיכה שלנו, שירה! אמא שלי תמיד אמרה לי לא לראות ממטר אף אחד. תהיי יפה, לא תשתקי, היסטוריה לא נשים ביום אחד. בדיוק הולכים, אתה ביצים מהר, אני מציעים פחות, אבל בא לך יותר. אני חיה בסרט, מהרי מורות, תקראו לי כוכבת, ככה לך לצור. תרימו פה, לא לשבת בנו ליהנות, לא עוצרת, אין לי מה לעשות. כל ורוד, זה כבר מזמן לא סוד, ניתן להם ללמוד. מה בנות רוצות לעשות בבת מצווה, ריקודים בחצוצרות ולרקוד ברחבה. מה בנות רוצות לעשות בבת מצווה, ריקודים בחצוצרות ולרקוד ברחבה. מה עשיתי כל כך טוב שאלוהים עשה אותי אישה? לא צריכה לצעוק, אני יודעת לסובב בלחישה. תרימו פה, לא לשבת בנו ליהנות, לא עוצרת, אין לי מה לעצור. כל ורוד, זה כבר מזמן לא סוד, ניתן להם ללמוד. מה בנות רוצות לעשות בבת מצווה, ריקודים בחצוצרות ולרקוד ברחבה. מה בנות רוצות לעשות בבת מצווה, ריקודים בחצוצרות ולרקוד ברחבה. היא יודעת טוב מאוד, מי יודעת טוב מאוד, איך עושים את זה נכון, איך עושים את זה נכון. תשאלו את הבנים, תשאלו את הבנים, מי מהם את העניינים. תרימו לידיים גבוה! מה בנות רוצות לעשות בבת מצווה, ריקודים בחצוצרות ולרקוד ברחבה. מה בנות רוצות לעשות בבת מצווה, ריקודים בחצוצרות ולרקוד ברחבה. ריקודים בחצוצרות ולרקוד ברחבה. תעשו להם בלב! תזיזו את כל הגוף לפי
תרימו אותה גבוה באוויר.